בבית קטן ביישוב מגדים, בערב שקט של סתיו, ישב דן בסלון וקרא בעיתון. במטבח, אשתו דלית והחברה הקרובה שלה, נעמי, סידרו את השולחן. צחוקן העדין נשמע משם, ולפעמים הן לוחשות זו לזו. דן הרגיש איך מבטיהן נוחתים עליו מדי פעם, כמו שיחה שנערכת על גבו. אולי זה רק בראש שלי, חשב, אבל גברים יודעים כששתי נשים מתחילות ללחוש, זה תמיד סימן שמשהו מתבשל. כעבור רגע הן יצאו עם בקבוק יין וצלוחיות קטנות. דלית חיכה ואמרה, חשבנו שיהיה נחמד לשבת שלושתם, ככה יהיה יותר כיף. דן חייך לעצמו, ברור שזה לא סתם ערב שקט, אלא סוג של ערב נשים עם אורח כבוד. נעמי התיישבה מולו, לא ממש קרוב, אבל במקום שיאפשר לה לראות כל תנועה שלו. לבושו של דן היה פשוט, חולצת כפתורים כחולה וג'ינס כהה, אך עיניו לא יכלו להוריד את המבט מנעמי. נעמי לבשה שמלה אדומה צמודה, שקצה השמלה שלה נגמר מעט מעל הברכיים, ונועדה להדגיש את קווי המתאר של גופה. נעלי עקב שחורות עם רצועות דקות סגרו את המראה, ושיער אפרפר קצר היה מסודר בקפידה. דלית, לעומת זאת, לבשה חולצה לבנה עם שרבולים קצרים וחצאית פליסה בגוון בז', נעליה שטוחות ונוחות, והייתה עם עגילים קטנים בצורת מגן דוד מזהב. הם הרימו כוסות יין, ונעמי הרימה את מבטה אל דן ואמרה בשקט, לחברה טובה. דן השיב בקלילות, ולביקורים בלתי צפויים. הוא הרגיש איך המשחק מתחיל, אף שלא ידע לאן הערב יוביל. השיחה התגלגלה לעבר נושאי זוגיות ונישואין. נעמי פתחה באמירה, אני תמיד התפעלתי מזוגות שמצליחים להחזיק מעמד שנים רבות. דלית חייכה והסכימה, יותר מ10 שנים, עם כל הקושי והוויכוחים. דן הרגיש את המתח גובר, כמו בשעת משחק שחמט שבו כל מהלך משנה את התמונה. נעמי לקחה הפסקה, הביטתה בחוס היין ונאנחה, לי זה לא כל כך הולך. כל פעם משהו לא מסתדר. גבר טוב? מהר משעמם. אש ותשוקה? כיף, אבל קשה לחיי היום-יום. דלית נהנה והוסיפה, ככה זה באמת לפעמים. דן חשב לעצמו, למי היא פונה? על דלית או אליי? הם שתו עוד כוסות, והאווירה הפכה כלילה יותר. דן החל להקל על המתח עם בדיחות על נישואים. אמרת פעם שאתה יכול לצאת בלי להגיב לדלת? עכשיו כבר אי אפשר, כי יש ילדים, נשף, והכל. נעמי צחקה בקול, ומה עם תליית הגרביים על הנברשת? זה גם לא בא בחשבון. דלית גיחכה, זה כבר יותר מדי, גם בלי נישואים. הצחוק הפיג את המתח לזמן קצר, ואז השיחה נרגעה. נעמי תיקן את שערה, והבדל בין הבד השחור של סימלתה למגע הקורטני של האור הקטן על השולחן יצר אווירה טעונה. דן הבחין איך היא מפנה מבט לכיוונו כל פעם שהצחוק מתפוגג. נעמי פתחה שאלה ישירה, כמעט לחישה. אתם לא חושבים שהנישואים מלנצח? שיום אחד יגיע מישהו אחר ויהרוס הכל? דלית זעפה קלות. איך זה? נעמי חיכה במתינות. פשוט, אני חושבת שהנאמנות היא יפה. אבל קשה. אנחנו בני אדם. דן הרגיש דקירות בלב. לא הוא היה אומר את זה. דלית הייתה מגלגלת עיניים. אבל כשהמילים יצאו מפיה, דלית רק נשמה עמוק ואמרה, נכון, זה קשה, אבל הכל תלוי באנשים. רק בשלב זה הבין דן שהערב לא יהיה כמו שהוא תכנן. נעמי לא באה רק לביקור חברותי, היא הגיעה למשחק אחר, משחק שבו כל מבט וכל תנועה הם חלק מהמהלך. האור נחלש, השיחה המשיכה, והיין עוד נשפך. דלית סיפרה על הריבים הקטנים, נעמי צחקה, ואז פתחה בפרטים על מערכת היחסים הקודמת שלה. גבר קנאי, סוער, אבל מלא תשוקה. לפעמים דווקא זה מדליק, אמרה, כשמישהו מתחרפן עלייך, זה כמו אדרנלין. דן חייך, או כאב ראש רציני. הערב התארך, החל לרקוד על גבול המתח שבין חברות לזמן שבו הגבולות מטושטשים. דלית פתחה מוזיקה ישנה, שרה בקול שקט, והחדר התמלא באנרגיה שונה. נעמי התקרבה יותר, תנועותיה היו מלאות פרטות כמעט בלתי מורגש, אבל דן לא היה יכול להתעלם. הוא חשב, האם דלית יודעת? האם היא משחקת איתי או בודקת אותי? המתח נבנה, ופתאום נעמי קמה וקראה בקול, אפשר מוזיקה קצת יותר חזקה? בואו נרקוד. דלית הרימה ידיים ברצון, והן התחילו לרקוד במרכז החדר. נעמי, בסימלתה האדומה, נעה בקלילות, שיער אפרפר מתנופף,
והעיניים שלה ניצצו מתשוקה חבויה. דן לא יכול היה להסיר את מבטו. כשהן חזרו לשולחן, נעמי נגעה בידו כמעט בטעות, אבל הוא הרגיש כל מגע. הלב שלו דפק חזק, והאוויר במרחק של פחות מסנטימטר בין הידיים שלהם היה כמו חשמל. הערב התקרב לסיומו, דלית התעפה והלכה לחדר השינה. דן נשאר עם נעמי, הם שתו את שארית היין, והשתיקה ביניהם הפכה לעמוקה יותר מכל מילה. הידיים התקרבו שוב, הפעם במודע, ולפתע נשבר הקרח. היא לחשה, הערב הזה הוא לא ישכח. דן חייך, אבל בתוך ליבו שערה. הוא ידע ששום דבר כבר לא יהיה כמו פעם. וכשהוא עמד, צעד לעבר חדרה של נעמי, דפק בדלת ונכנס. הוא הבין מה שקרה עכשיו, ישנה את חייו לנצח. האור מהמסדרון האיר קלות את פינת המיטה בחדר הצנוע של נעמי. היא שכבו על הגב, שיער חום כהה פזור על הכרית, ופניה מוארות באור דמדומים רך שיצר ניגוד מפתה עם הצללים. דן נכנס באיטיות, הדלת נפתחה בחשאי מאחוריו, ונשימתו התחדדה כשהבחין שהעיניים שלה פקוחות ומביטות בו, מלאות באש שעדיין לא התפוגה. היא לא הסתובבה אליו, אך כל הקול שלה היה ברור וחם. אתה לא ישן? דן נאנח בשקט, לא ממש. התקרב אליה, התיישב על קצה המיטה, והרגיש איך המזרן מתכופף תחת משקלו. הכתף שלה כמעט נגעה בברכיו, וכל כך קרובה, עד שהשרוול של חולצתו הזכיר לו את המגע הרך של אורה. הוא הביט אל עיניה, שהיו עכשיו מבריקות ועמוקות, כאילו הן קוראות לא לסכן הכל. אז החלטת, היא לחשה, שהערב הזה ייקח אותנו למקום אחר. דן חייך קלות, לא יכול היה לשקר. התחלתי לחשוב שכן, היא התיישבה על המרפק, פניה התקרבו אליו, כמעט נגעה בשפתיו, וריחה המתוק, עם נגיעות של קינמון ווניל, מילא את האוויר סביבה. הוא הרגיש איך הלב שלו דופק בקצב מותח יותר. כל תנועה שלה הייתה כמו מנגינה שהגוף שלו לא יכל להתעלם ממנה. הסמלה האדומה שלה, שהדגישה את הכימורים העדינים של גופה, הזיזה קלות עם תנועתה, חושפת את קו הצוואר והכתפיים שלה סוד קטן שהזמין אותו להתקרב. דן הרגיש כיצד הידיים שלו נמשכות אליה, וכשהוא נגע בכתף שלה, היא לא נסוגה. הידיים שלהם נפגשו, אצבעותיה נגעו בעדינות באצבעותיו, והתחושה הייתה כמו זרם חשמלי שזרם בגופו. את לא מפחדת? שאל בשקט, מה יקרה אם דלית תגלה? היא צחקה, צחוק נמוך ומפתה. אתה באמת חושב שהיא תחשוב על זה עכשיו? היא ישנה כמו תינוקת, ואתה כאן. דן התקרב עוד יותר, נשק לה בעדינות על השפה התחתונה, והתחושה הייתה כמו לגעת באש בלי להישרף. היא ישיבה לא בנשיקה איטית, מתוחה, מלאת השוקה כבויה שהצטברה במשך חודשים של שקט. הזמן עצר מלכת. כל צליל אחר, הצליל של המקרר במטבח, נשימת לילה של היישוב השקט, נמוגו אל תוך הרגע הזה, שבו רק הם היו קיימים. דן חש את הלחות של נשימתה, את חום גופה, ואת המתח שנבנה בין שניהם. הוא השכיב אותה בעדינות, ידיו מחפשות כל חלקי גופה, מתרחקים וחוזרים, כמו משחק מתוק של חתול ועכבר. נעמי ישיבה לו את התשוקה, ידיה מחבקות את צווארו, שערה נופל על פניו כמו וילון סודי. הם התמסרו זה לזה, כל תנועה שלהם הייתה כמו שיר שקט של תשוקה אסורה. דן הרגיש איך כל דאגה ושגרה נשמטת ממנו, איך הוא נמס לתוך הרגע, למרות הכאב והאשמה שהתערבבו בתוכו. כשסיימו, הם ישכבו זה לצד זה, נשימותיהם מתערבבות באוויר הקריר של החדר. נעמי חייכה אליו, עיניה נוצצות כמו כוכבים קטנים, ולחשה, עכשיו כבר אי אפשר לחזור אחורה. דן חייך בחוסר ודאות. אני יודע, הרגע היה שקט, אבל דן הרגיש איך בתוך הלב שלו מתרוצצת שערה חדשה, לא רק של תשוקה, אלא של סוד שמתחיל להכביד. הוא שמע את הדלת נפתחת לאט, צעדיים שקטים מתקרבים, ואז עצרו. לילה טוב, נשמע קול רך מהפתח. דלית עמדת שם, במעיל הלילה שלה, עיניה לא ברורות מהעייפות, אבל משהו היה שונה. דן והאורחת הסתכלו עליה, והיא לא אמרה יותר. המתח חדר לחלל כמו אש קטנה שמתפשטת במהירות. דן ידע שזהו הרגע שבו הכל עומד להשתנות, והשאלה שנשארה באוויר, מי באמת שולט במשחק הזה? האם דלית מודעת לכל מה שקורה, או שמה היא משחקת תפקיד משלה? הסיפור רק מתחיל. דן הביט בדלית שניצבה בפתח, עיניה העייפות אך חודרות כמו סכין. האור בחדר דהה, וצלליתה התארחה על הרצפה כאילו מבשרת שערה. דלית לא אמרה מילה,
רק קראה בלב משהו שלא הוציאו מפיה. נעמי, שעדיין שוכבת על המיטה, הרימה גבה במבט שקט של אתגר, כאילו שואלת, מה עכשיו? דן הרגיש כיצד כל גופו מתהדק. הוא ניסה לשמור על קור רוח, אך הלב דפק כמו תוף בשערה. דלית צעדה פנימה, הניחה את מעילה על הכיסא וקרצה בעדינות לאיש על המיטה קריצה שיכלה להיות תמימה. אם לא היה בה משהו מתוקתק ומסוכן בו זמנית, דליית התיישבה על כיסא קטן בפינת החדר, משכה את השיער שלה לאחור, ובלי לשאול את דבריה, קראה בקול שקט, תשמע, דן, אני יודעת שיש משהו. לא צריך מילים. דן נעמד, הלחיים שלו העדימו, אך הוא לא ידע מה לומר. נעמי קמה באיטיות, לבושה כעת בחולצת משי שחורה שגלשה בעדינות מעל כתפה, וחצאית קצרה שחשפה ברחלקה. נעלי עקב דקות הוסיפו לגובה, והיא התקרבה אל דן במבט מתגר, כאילו קוראת לו לוותר על כל ההסברים ולהיכנע לזרם. אתה רוצה לשחק במשחק הזה? שאלה בנימה מתוקה אך חודרת. דן הרגיש את החרדה והמשיך המסתחררים בו. זה לא משחק, הוא לחש, זה טעויות, זה כאב. דליית עמדה, מתקרבת עליהם, והאווירה הפכה כבדה כמו ענן לפני שערה. הערב הזה. זה רק ההתחלה, היא אמרה, ואני לא בטוחה שאני רוצה לחזור אחורה. דן הביט בנעמי, שעדיין עומדת קרוב אליו, שערה מתנופף והבעה שניצחון קל על פניה. כל תנועה שלה הייתה כמו ריקוד של חתולה חיננית, מסוכנת, ומפתה. פתאום נשמע צלצול טלפון מהסלון. דן לקח נשימה עמוקה, והלך לענות. בקולו רעד קל, היי, מה העניינים? הקול בצד השני היה של חבר ישן, שצחק ואמר, נו, מה קורה? שמעתי שמתחילה פה דרמה כמו בסדרות הטלוויזיה. דן חייך במרירות, זה רק ההתחלה. כשסגר את הטלפון, הוא הרגיש שמשהו נשבר בתוכו. החדר התמלא בשקט כבד, רק נשימותיהם של שלושת האנשים נשמעו. דלית התיישבה שוב, הביט חזרה בדן, ולחשה, מה תעשה עכשיו? דן הביט באשתו, בחברתה, ובאותו ערב שכולם חשבו שיהיה שקט, הבין שהחיים שלו עומדים להתהפך לחלוטין. והסוד שנשמר בלילה, האם יישאר סוד? או שהתפוצץ כמו פצצה, הדרמה רק מתחילה, והפעם, המשחק הוא לא רק על ליבם, אלא על כל מה שחשבו שהם יודעים. מה יקרה הלאה? מי ישלוט במשחק המסוכן הזה? רק הזמן יגיד. דן נשף אוויר עמוק וניסה לאסוף את המחשבות שהסתחררו בראשו כמו סופה בים סוער. דלית, יושבת מולו, נראתה רגועה באופן מפתיע, אך עיניה הכחולות היו חדות ומודעות לכל פרט קטן בחדר. נעמי עמדה בצד, לבושה כעת בסוודר קליל ששימת מעט מהאור המפתה של הערב, אך עדיין שמרה על נוחותה הסוחפת, כמו חתולה שממתינה לצוד. אני לא מאמינה שזה קרה, אמר דן בקול נמוך, איך הגענו לכאן? דלית חייכה חיוך קטן, כמעט מריר, לפעמים זה לא משנה איך הגעת, אלא מה תעשה עכשיו. נעמי התקרבה אל השולחן, לקחה כוס מים והניחה אותה באיטיות, כשהיא משאירה מבט חודר על דן. אתה יודע, היא לחשה, לפעמים צריך לשבור כדי לבנות מחדש. או פשוט להחליט לשחק משחק חדש. דן הביט בה, והרגיש איך הלב שלו מתמלא בערפל. הוא הרגיש כאילו עומד על קצה תהום, וכל צעד קדימה עלול להפיל אותו אל תהום של אינסוף שאלות ותשובות לא נוחות. דלית קמה לפתה, עיניה נוצצות באור עמוק של החלטיות. אני לא מתכוונת לוותר, היא אמרה, אבל אני גם לא רוצה להילחם בעצמי. היא התקרבה אליו, נגעה בכתפו במגע עדין שהרגיש כמו הבטחה וכאילו חיבקה את כל מה שהם עברו יחד. דן הרגיש את המתח נשבר לרגע, אך גם ידע שזה רק רגע חולף. נעמי התיישבה שוב, נוגעת בשיער שלה ומביטה בשניהם, כמו מי שמחזיקה קלף מנצח בידה, מחכה לרגע הנכון לשחק אותו. הטלפון צלצל שוב, הפעם דלית ענתה במהירות, ונאנחה בשקט לאחר השיחה. היא הפנתה אל דן מבט מלא כעס ואכזבה. הם כבר יודעים, לחשה, הסוד שלנו לא בטוח יותר. דן הרגיש איך הקירות סביבו נסגרים, איך כל מה שבנה מתפורר לאט לאט. הוא הבין שמה שהתחיל כערב שקט הפך למשחק מסוכן שבו לא רק הלבבות שלו על הכף, אלא גם כל מה שהיה לו עד כה. האם יצליחו לשרוד את הסערה? או שמה הסודות שלהם יפוצצו ויחשפו את כל מה שניסו להסתיר? הערב רק התחיל, והסיפור שלהם הולך להיקלע לעוד סיבוב מסוכן, שבו כל מהלך יכול להיות ההבדל בין אהבה לחורבן. דן נשען לאחור על כיסא העץ הישן, עיניו נעוצות בדלית שעמדה מולו. היא לבשה חולצת שריג אפורה רכה, שקצה הסמלה שלה נגמר מעט מעל הברך,
שהוסיפה לאופייה השקט אך החודר. שערה השחור היה אסוף בקוקו נמוך, וכל תנועה שלה נראתה מחושבת, כמעט כמו סצנה מתוך סרט. נעמי התקרבה אליו באיטיות, נעלי העקב שלה לחשו קלות על הרצפה, והסמלה האדומה שעתה קודם נראתה כעת מעט פחות רשמית, עם פתחים עדינים בצדדים, שהבליטו את קווי המתאר של גופה. היא העבירה יד על צווארה, נשמה עמוק והיא ביטה בו במבט מפתח מלא סוד. דלית עמדה במרכז החדר, שותקת, אך נוחותה הייתה כמו ענן כבד שמכביד על האוויר. דן הרגיש איך הלחץ מתגבר, איך כל מילה שלא נאמרת הופכת לרעש צורם במוחו. אני לא יכולה להמשיך עם זה, אמרה דלית בקול רך החלטי. הסודות, השקרים, זה אוכל אותי מבפנים. היא התקרבה אליו, נגעה בכתפו במגע עדין, אבל אני גם לא מוכנה לוותר על מה שבנינו. דן הביט בה, הרגיש את החום של היד שלה על אורו, אך גם את הקור שמסרב להיעלם. נעמי עמדה קרוב אליו, מבטא נעוץ בו, כמו קוראת לו לבחור צד, או אולי לוותר על הבחירה כולה. אתה יודע, לחשה נעמי, שלעיתים הסודות הם לא מה שמפריד בינינו, אלא מה שמאחד. היא ניגשה אליו עוד צעד, הסמלה שלה נעה עם התנועה, חושפת מעט את ירקה, ודן חש איך ליבו דופק חזק יותר. דלית סגרה את עיניה לרגע, ואז פתחה אותן, אבל מה אם המשחק הזה ייגמר בכאב? מה אם הפיתוי יהרוס את הכל? דן לא ידע מה לענות. הוא הרגיש איך הלב שלו נחצה בין שתי נשים, בין שתי אמתות שונות, כל אחת עם הכוח לשנות את חייו. הטלפון צלצל שוב, הפעם דן ענה. בקולו נשמעו חרדה ועייפות. כן? מה? איפה? הוא הקשיב, ואז אמר, אני מגיע מיד. הוא הניח את הטלפון והביט בשתיהן, הבעיה שלנו חוצה את הדלת הזו. דלית ונעמי החליפו מבטים מהירים, והאוויר בחדר הפך כבד יותר. דן ידע שמה שמתחיל עכשיו הוא לא רק מבחן לנישואין שלו, אלא קרב שצריך לנצח או להפסיד הכל. הסיפור שלהם, מלא התשוקה, הסודות והסכנות, רק הולך ומסתבך. וזה רק ההתחלה. דן יצא מהחדר במהירות, ליבו כבד וראשו מלא מחשבות סוערות. במטבח, אור המנורה הרך חשף את דלית, שעמדה מול החלון וראשה מוטה קלות. הבעת פני הייתה מעורבת כאב, תסכול, ותקווה דקה שקשה היה לזהות. הטלפון צלצל שוב, הפעם בקול חרישי וחד. דן לקח אוויר עמוק, ענה, והאזין בקשב. מה? איפה? אני מגיע, אמר בקול רציני. הוא הניח את הטלפון והסתובב אל דלית, שעדיין עמדה שם, מטושטשת קצת באור הערב. זה מה שחשבתי, לחשה, הם לא מתכוונים לוותר כל כך מהר. דן ניגש אליה, נגע בידה בעדינות, אנחנו צריכים להיות חזקים. ביחד, דלית הנהנה, משכה נשימה עמוקה, ושוב הביטאה באחוריו בחדר. דן הרגיש את המשקל של הערב כבד על כתפיו, אך גם את ההכרה שהבחירה בידיו להמשיך בדרך הזאת או לנסות למצוא דרך חדשה. בחדר הסמוך, נעמי עמדה לבד, מבטא נעוץ בתקרה, מנסה לאסוף את השברים הפנימיים שלה. הסמלה האדומה שלה נראתה עכשיו כמו שריד של ערב שנגמר, אך הרגש שהותיר היה חי ונושם. דן חזר אליה, ושלח לה מבט עמוק. נעמי, זה לא פשוט, אבל מה שקרה זה לא סתם רגע, זה התחלה. היא חיכה בעדינות, אך בעיניה היה משהו אחר, החלטיות, אולי אפילו אתגר. הערב הזה, היא לחשה, הוא סימן לשינוי. לא רק בשבילנו, אלא לכולנו. דן הרגיש איך הלב שלו מתכונן לסערה הבאה, לא רק של רגשות, אלא של סודות, בחירות והשלכות שעדיין לא נראו לעין. הסיפור שלהם רק מתחיל לפרוח, והדרך קדימה מלאה בסכנות ופתיחות, שבהן כל צעד יכול לשנות את הכל. דן נשף עמוק ונעץ מבט בדלית, שעמדה מול החלון כשהאורות החיוורים של הרחוב מחלחלים דרכו, ויוצרים צללים רכים על פניה. הסמלה שהייתה לה לפני רגע, כעת הוחלפה בז'קט רחב, והעורף חשוף מעט, חושף אור לבן ונעים שנגע בו ברעש עדין של זיכרונות. הוא התקרב אליה באיטיות, ידיו רעדו קלות. דליתה, לחש, מה אנחנו עושים עכשיו? איך ממשיכים מכאן? היא הסתובבה אליו, עיניה ניצצו באור עמוק, מלא כאב ותקווה משולבת. אני לא יודעת, אמרה בקול רך, אבל אני יודעת שאני לא יכולה להפסיק להאמין בנו. ברגע הזה, דן הרגיש איך כל המתח, כל הבלבול, מתמסר לרגע של אמת פשוטה. נעמי, שעמדה בשקט בפינה, לבושה בז'קט שחור עדין שהדגיש את קו הצוואר והכתפיים שלה, התקרבה עליהם באיטיות. אתם תמיד חושבים שיש דרך אחת נכונה, אמרה, כל השקט אחד. אבל לפעמים,
הדרך היא פשוט לבחור את מה שמרגיש נכון, גם אם היא שונה. דן הביט בה, והבין שהלילה הזה, שכל כך הרבה קרה בו, לא הסתיים באותה דרך שבה התחיל. כל מגע, כל מילה, כל מבט הם שינו אותו לנצח. והמשחק, שהחל כל כך בשקט, הפך עכשיו למבוך מסוכן ומפתה. דלית נשאה את ידיה אל דן, נעמי התקרבה עוד קצת, ודן ידע, הוא עומד בפני הבחירה הכי קשה בחייו. הבחירה בין מה שהיה, למה שיכול להיות, ולמרות הכל, בלב החשיכה, ניצוץ קטן של תקווה עדיין דלק. האם הם יצליחו למצוא את הדרך? או שהלילה הזה יהפוך לנקודת מפנה בלתי הפיכה? הסיפור רק מתחיל. דן עמד במרכז החדר, מבטו נעוץ בשתי אנשים שעמדו מולו. דלית, שהכתפיים שלה נשמטו קלות תחת משקל האכזבה, ונעמי, שעיניה ניצצו עם ניצוץ של אתגר ותשוקה כאחד. האור הנמוך ריחף סביבם, צובע את הקירות בגווני כתום עמומים, ויצר אווירה טעונה, כמעט חשמלית. הזמן עצר לרגע, וכל נשימה נראתה כבאה מתוך מעמקי עולם אחר. דן הרגיש איך הלב שלו דופק בקצב בלתי נשלט, כאילו כל דקה שנייה מחליטה את גורלו. דלית נגעה בידו במגע קל, רך, כמו להציע מפלט בין השערה. אני יודעת שזה קשה, אמרה בקול שקט, אבל צריך לבחור בלהיות כנים עם עצמנו או להמשיך לשקר. נעמי התקרבה עוד צעד, הסמלה שלה הזיזה קלות את הצללים, והביטתה הייתה חדה, כמעט מאיימת. או אולי, היא לחשה, הבחירה היא פשוט לא לבחור. לתת לזרם לקחת אותנו, בלי לדעת לאן. דן סגר את עיניו לרגע, ניסה למצוא את האיזון בין הלב למחשבה. הוא ידע שהערב הזה לא ישכח, שהרגעים האלו ישנו אותו לנצח, אבל אז נשמע צליל דלת שנפתחה לאט, וצליל צעדים שקטים מתקרבים. דלת החדר נפתחה, והאור כיסה את הפנים של דמות חדשה. דני, אחיו של דן, שנכנס פנימה בעצבנות. אני מצטער, אמר דני בקול רך, אבל יש משהו שצריך לדעת. המתח בחדר התגבר, והסודות שעד עתה נראו כבדים מדי, עומדים להתפוצץ באור היום. דני ביט באחיו, ואז חזר למבטו על שתי אנשים וידע שהסיפור שלהם, שהתחיל כל כך בשקט, עומד להיכנס לסיבוב חדש, מסוכן ובלתי צפוי. הסוף? לא ממש. רק התחלה של פרק חדש. דן הביט באחיו דני, שהעמיד פנים של אדם שבא עם חדשות קשות אך חיוניות. האור החיוור חדר לחדר, חשף את ההתרגשות והמתח שנכרחו באוויר. דני העביר יד בשערו, וקולו רעד מעט כשאמר, יש מישהו בחוץ. מישהו שלא אמור להיות כאן. דלית נעמדה במהירות, לבושה במעיל כליל שנשא את צללית גופה הזורמת. נעמי התקדמה לעבר החלון, עיניה מצמצות, מתמקדות בחוץ. דן הרגיש איך הלב שלו דופק חזק יותר, כל רגע הופך למתוח יותר. מי? שאל בקול שקט, אך מלא עוצמה. דני הורה בידו, אני לא בטוח, אבל משהו לא קשורה. הם כאן בשבילך, דן. בשביל כולכם. האוויר בחדר הפך כבד, והצילות שהייתה לפני רגע התחלפה בחשש עמוק. דלית החזה בידו של דן, נעמי סגרה את החלום ברעש קל, והם התכוננו למה שעתיד להגיע. דן הבין שבערב הזה, מעבר לסודות ולבחירות, מגיע מבחן חדש. מבחן שבו לא רק הלב, אלא גם האמון והכוח ייבדקו. והוא ידע שמה שיקרה מכאן ואילך, ישנה את הכל. הסיפור ממשיך, אבל הפעם לא רק בתוך הקירות של הבית, אלא גם מחוצה לו, שם הצללים מתקרבים, וגורל שכנראה אי אפשר לברוח ממנו. ומה יקרה כשיגיעו? האם יצליחו לעמוד מול האמת, או שהכל יתמוטט? המשך יבוא. רעש דפיקות חרישי נשמע על דלת הכניסה, ודן הרגיש כיצד כל גופו מתכווץ במתח. דלית לחצה על ידו, מבטה מלא חשש, ונעמי התקדמה לעבר הדלת עם צעד יציב אך זהיר, כשהסמלה השחורה שלה מתנפנפת ברוח הקלה שנכנסה מהמרפסת. דן ניגש אל הדלת, נשף אוויר עמוק ופתח לאט. בחוץ עמד אדם לא מוכר, עטוף במעיל כהה, פניו מוסתרים באור עמום. קולו היה נמוך, אך ברור, אני כאן כדי לדבר איתכם. הדברים שאתם מנסים להסתיר. הם לא יישארו סוד עוד הרבה זמן. המתח התעצם, והאור בחדר רעד קלות. דלית צעדה קדימה, ושפתיה לחשו. מי אתה? ומה אתה רוצה? האיש המשיך. אני יודע על הלילה ההוא. על כל מה שניסיתם להסתיר. אבל עכשיו זה הזמן לבחור לשקר או לשחרר את האמת. דן הרגיש איך העולם שלו מתערער. נעמי התקרבה אליו, נגעה בכתפו במגע שקט, אך מלא במשמעות.
דלית נשמה עמוק, והפחד והכאב נלחמו בתוך מבטא. האיש פנה אל דן, הבחירה בידיך. אבל תדע, לא כל סוד נשאר סוד לנצח, הדלת נסגרה מאחוריו, והחדר התמלא באוויר כבד של אי-ודאות. דן הביט בשתי אנשים מולו, וידע הערב הזה, שהתחיל בצחוק וביין, עומד להסתיים בהחלטות שיקבעו את עתידם, והשאלה הגדולה נשארה תלויה באוויר. האם יצליחו לשרוד את הסערה, או שנפשם תישבר תחת המשקל? הסיפור רק מתהדק.